טוב, אז בוקר טוב וחודש טוב, אנחנו בחודש חדש, חודש אדר, חודש של שמחה, ובעזרת השם, שבעזרת הלימוד הזה והתפילות שלנו, וכל מה שהמעשים הטובים שלנו, שבאמת קודם כל בריאות הגוף והנפש לכולם, שהחטופים שלנו יבואו אלינו ויחזרו בבת אחת, בלי מלחמות, ושנוכל לגמור את המלחמה הזאת בניצחון המוחלט, אבל גם ביחד עם זה אה, בגיבוש ובחברות אמיתית שתהיה בין כל עם ישראל. אני חושבת שזה אחד הדברים החשובים ביותר. אז היום אנחנו מדברות על כמובן בריאות לחיילי צה"ל, למי שחולים, למי שצריך את הבריאות, וכל עם ישראל באשר הוא. אז היום אנחנו נדבר על נושא שאותי מאוד מעסיק בחיים, ואני חושבת שכנשים גם מאוד מתסכל אותנו הרבה פעמים, והוא המושלמות. רוצות לעשות הכל כמו ב100%, כמה לא פשוט זה. אז אני רוצה דווקא להתחיל אה, מסיפור של רחל ולאה. ובעצם רחל, יעקב רצה את רחל, הוא עבד בשבילה 7 שנים, ואז אופס, בוקר טוב אלישבע, ואז אופס, מה קרה? הוא מקבל את לאה, ואז הוא עובד עוד 7 שנים, הוא לא מבין מה קורה לו. בוקר טוב גם רינת, וואי איזה כיף. ואז הוא עובד עוד 7 שנים, ו... וזה לא, זה לא הולך ככה. ולא לפי הרצון שלו, לא לפי הרצון של רחל, כי הקדוש ברוך הוא, יש לו את הדרך משלו להראות את נוכחותו ואת התפקיד של כל אחד בעולם. אז בעצם לאה היא האימא של עם ישראל. לרחל תמונה על אם הדרך, יש לה תפקיד לעזור לגולים, ולאה היא דווקא זאת שתמונה ליד יעקב. ותכף אני אסביר לכם מהלך שאותי ממש מרתק, שלמדתי אותו עכשיו רק כשהכנתי את השיעור. אומרים שרחל הייתה יפת תואר ועיני לאה רכות. כלומר, לאה הייתה פחות יפה. שאלה באמת, למה צריך להזכיר את זה בכלל? אמ, ובעצם לאה בכתה המון המון, כי היא ידעה שהיא אמורה להתחתן עם עשיו, ויעקב אמור להיות לרחל, והיא לא רצתה להתחתן עם עשיו. ולכן היא בכתה המון, ומהבכי הזה העיניים שלה לא היו יפות. האדמו"ר הזקן מביא פה מהלך מבריק ומרתק. הוא אומר שרחל היא הייתה יפה. והי, בוקר טוב חגיתוש, כבר על בוקר הקפה. טוב, סליחה, כך. הכל בסדר. ורחל היא היפה, היא הצדקת, היא הולכת בדרך השם, מה שהשם קבע לה, זה מה שיהיה. ולאה היא הנאבקת. היא נאבקת על מקומה בין עם ישראל, וזה בעצם שני מסלולים בעבודת השם, ועל זה אנחנו נדבר היום. רחל מוותרת על בעלה ההוא ונקברת לבד. רחל היא הצדיקה, המוותרת, לא נלחמת, לא בוכה. לאה מסמלת את האדם הלא שלם.
את המאבק של כולנו על כל דבר. אמ, האדמו"ר הזקן פה מדבר על עובד השם ועל עבד השם. עבד השם זה הצדיקים שדיברנו עליהם לפני כן, שלהם אין בכלל התלבטות, באים אליהם ניסיונות והם צולחים אותם עוד לפני כן. לאי עובד את השם, הוא מדבר על עובד השם, ותכף נראה את הפסוקים המרתקים האלה. היא אומרת, אני לא הטהורה, אני זאת שנופלת וקמה. רחל יולדת אחרי כל כך הרבה ניסיונות, את יוסף ואת בנימין, שניהם יפים, מושלמים בגשמיות וברוחניות. יוסף ממש, זה לא סתם יוסף הצדיק, באמת עמד בניסיונות מאוד קשים. לאה, זאת שנאבקת, היא יולדת את הבעיות של עם ישראל, את יהודה ואת ראובן, את יששכר, הם כולם בעלי תשובה, הם לא מושלמים. מה השם יותר אוהב? את שניהם. השם לא יכול היה, הוא יכול היה ליצור את כולנו מושלמים כאלה וצדיקים, אבל אצל הלא מושלמים אנחנו מוצאים את היצירתיות, את ההפתעה, את המשהו האחר. עובד השם מתמודד כל הזמן, זה אנחנו שכל הזמן מתמודדים על כל דבר. עבד השם זה הצדיק. ולמשל, בכל אחד יש את הנקודה שיותר קל לו, ואת הנקודה שיותר קשה לו. אמ, אני למשל, העניין של כיסוי ראש לא קשה לי, אין לי בעיה. כאילו, או ללכת בצניעות, זה לא דברים שאני מקבלת עליהם נקודות, כי זה לא בעיה בשבילי. על מה אני כן מקבלת נקודות, שאני מצליחה להתמודד עם אכילה, כשאני מצליחה להתמודד אה, עם, עם הפלאפון, אני חושבת שזה רובנו, אני עובדת על זה מאוד חזק, כלומר על המקומות הקשים שלנו. ובעצם האדמו"ר הזקן מדבר היום, מה עדיף, התקדמות או מצוינות. ואין בעצם שום מצווה להיות מושלם, אנחנו לא חייבות להיות רחל. והוא רוצה פה להאדיר את הלא מושלם, את מי שמתמודד. אני רוצה ברשותכם להעלות פה את הפסוק המקסים, את ההתחלה של האדמו"ר. בואי נראה פה, איפה זה? הנה שם. דקה, דקה, דקה. הנה. ככה הוא מתחיל את הפרק שלו. ובזה יובן מה שכתוב, זה כתוב בספר מלאכי. ושבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. בעצם זה נראה כאילו שהצדיק מקביל לעובד אלוהים, והרשע, כי יש פה הקבלה, לאשר לא עבדו. עכשיו, מה שהוא מראה פה, מה שהוא מראה פה בתקופה הזאת, בתקופה של לפני המצאת הכתב, אנשים למדו בעל פה, למדו בעל פה את התנ"ך, למדו בעל פה את חז"ל, אז עוד לא הייתה כתיבה. ואז היה נהוג ללמוד לשנן. אני חושבת שזה חסר אצלנו היום, קצת השינוי. ומה שהוא אומר פה, שאין דומה אדם ששונה על תלמודו 100 פעמים, שזאת בעצם הנורמה.
למי ששונה 101 פעמים. זה לא דומה. 100 פעמים זה הנורמה. מי ששונה את 101 פעמים זה עובד אלוהים. זה מי שיותר קשה לו. להוסיף את הפעם האחת הזאת, זה החלק הקשה. 100 פעמים זה כבר רץ. 101 פעמים, לכן הוא כל כך מחזק את זה, ואומר, זה עובד השם, מי ששונה את הפעם הזאת. וכל אחת במקום שלה, אני יודעת שיש כאלה שהכיסוי ראש בשבילם, זה הדבר הכי קשה שיכול להיות. והן כל יום מתמודדות עם זה מחדש. והוא מדבר פה על עובד השם שקם כל בוקר, עצם עובדה להתפלל, אחר כך להתפלל בשמחה, להתרכז, זה כל כך קשה כל בוקר לחזור על זה ועוד 3 פעמים ביום, כך שזה באמת, זה עובד השם, זה בזמן הווה. הוא עובד השם, הוא על כל דבר נלחם, זאת מלחמה יומיומית על, על האמונה שלי, ותכף אנחנו נראה איך שניקח את זה לעוד מקומות בחיים שלנו. 101 פעמים זה המאמץ שלי. המאמץ שלי לתת צדקה מעבר למה שאני יכולה. המאמץ שלי לחייך בבוקר לאנשים שלא בא לי. המאמץ שלי זה לכבד הורים. דווקא כשההורים מרגיזים אותי, דווקא כשההורים לא בדיוק איתי. זה החלק שממש קשה, וזה החלק שמביא אנשים לגן עדן. זה החלק שבאמת נותנים לנו, אה, זה בעצם הדרגה הגבוהה ביותר, זה להתקדם יותר ממה שאני. להתקדם יותר ממה שאני יכול. אם אני רגילה ללמוד ולקבל 80, אז בואו נילחם על ה-82, 85. וזה, אני חושבת שזה פה מסר מאוד חזק לכולנו. כי כולם רוצים להיות 100. אנחנו עוד מעט פורים, ואחר כך פסח, והניקיונות, והבישולים, ועכשיו יש לנו 3 ימים. כאילו ערב פסח זה רק מוצאי שבת, ולא. מצד אחד, לא להרוג את עצמי, ומצד שני, לעשות קצת יותר ממה שאני רגילה, כדי לכבד את התורה, כדי לכבד את המצווה. אולי שווה להשקיע עוד קצת בלימוד עם הילדים, מאשר עם עוד 3 עוגות, כן? כדי שזה יהיה משמעותי, כדי שזה יהיה רלוונטי. ו... וזה בעצם הסיפור שלנו, וזה בעצם, אני רוצה לסיים את זה עם סיפור מרתק מהגמרא ששמעתי אותו, ו... וזה ממש ממחיש את כל מה שדיברנו. אנחנו מדברים על הימים שאחרי חורבן הבית, וכל יום מוצאים תלמידי חכמים והורגים אותם באכזריות מאוד. ואז התנא רבי חנינא בן תרדיון הולך לבקר את הרב שלו, רבי יוסי בן קיסמא. ורבי יוסי בן קיסמא אומר לו, שאני שומע עליך דברים רעים, עכשיו שאתה יודע שאסור לנו ללמוד תורה, וכל מי שלומד תורה מוצאים עליו גזר דין מוות. ואסור לך ללמוד תורה. ואז אומר, רבי חנינא אומר, אין לי ברירה. אני לא שולט בזה. זה חלק ממי שאני. אני יודע מה אני אסוף. ואז הוא שואל אותו שאלה, האם כשאני אעלה למעלה, למרומים, האם אני אכנס לגן עדן או לגיהנום? ותראו מה רבי יוסי בן קיסמא עונה לו, תשובה מדהימה.
אומר לו, על פניו, הוא לומד המון תורה, הוא אמור להיכנס ישר לגן עדן. אבל הוא שואל אותו, יש לך איזה מקרה שאתה זוכר שאתה התאמצת בו, שהיה לך קשה? ואז הוא אומר, חושב, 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 ואומר, כן, יש לי. הוא אומר, אני אחראי בבית הכנסת, בבית המדרש, אני גבאי צדקה. ויש לי את הארנק שלי ואת הארנק של לצורך צדקה. פעם אחת, בפורים, אחרי קריאת מגילה, הלכתי לראות כמה צדקה נתנו. והארנק שלי והארנק של הצדקה היו אחד ליד השני. ופתאום אני מוציא שטר של 100 שקל נניח, ולא ידעתי איפה לשים אותו, בזה של הצדקה או בארנק שלי. אז הוא אומר, אתה יודע, אני לא עשיר גדול ונורא רציתי שזה יהיה שלי, אבל בגלל שלא לא ידעתי, שמתי את זה בארנק של הצדקה. ואז אמר לו רבי יוסי בן קיסמא, מזומן אתה לעולם הבא, לגן עדן. ואז זה מדהים, כאילו מה הסיפור פה שמכניס אותו דווקא לגן עדן? אז באמת, הוא היה תלמיד חכם, הוא היה יושב בית המדרש, והם לא הרוויחו הרבה כסף, הוא לא הרוויח הרבה כסף, ו... והוא היה צריך את הכסף הזה. ובגלל שהיה לו קשה, בגלל שהיה לו קשה, הוא... והוא עמד בניסיון, הוא ייכנס לגן עדן ולא לגיהנום. וזה בעצם הכרטיס כניסה לגן עדן, וזה הכרטיס כניסה שלנו להיות עובד השם, ולא רשע, להתמודד כל יום. סופו של רבי חנינא בן תרדיון היה קשה מאוד. לא רק שהרגו אותו, עטפו אותו בספר תורה, ובתוך הספר תורה שמו ספוגים של צמר גפן, כדי שישאף הרבה עשן, שלא ימות ישר ויסבול, ימות לאט. נורא. לא מגיע, אבל אנחנו לא יודעים את דרכי שמיים. אז באמת מה שיש לנו פה, הסיפור הזה, גם של רחל ולאה, שלאה מסמלת את עובד השם, את ההתמודדות, ובניה ודאי, ורחל היא הצדיקה התמימה, שיחסית התמודדה מאוד קשה על מקומה אצל יעקב, אבל היא נחשבת הצדיקה. וזה המסר שלנו, לעשות קצת יותר, להיות לא 100, אלא 101. ומה שאני מאחלת לכולנו, שבשבוע הקרוב, אפילו בחודש וחצי הקרובים, לא, סליחה, חודש ושלושה שבועות, שבאמת נצליח לעשות את הטיפ-טיפה יותר, באהבת הבריות, בצדקה, בחיוך, בשמחה, בעבודת השם, להתפלל יותר עם כוונה, את הטיפ-טיפה. אני תמיד אומרת, אני אקח עוד בפסוקי דזמרה או אה, בהתחלה, לקחת קטע נוסף של אני מתאמצת עליו בכוונה, משתדלת. וככה באמת נוכל להיות עובדי השם, נוכל להביא את הגאולה, נוכל להיכנס למקום טוב למעלה כשאחרי 120. שיהיה לנו יום מקסים, באמת שנראה את החטופים שלנו עוד היום, כמה שיותר מהר, ושנשמע רק בשורות טובות. בהצלחה לכולנו, ותודה לכל מי שהגיע, זה לא ברור מאליו בשעה כזאת. תודה רבה, אהובות. תודה רבה.
מילאת מים לפני שבת?